בעזר השם יתברך ובסייעתא דשמיא, אנחנו במדרגת האדם, מאמר אחרון מזכה את הרבים, פרק ח', והשאלה שנשאלה בפרק א', בשאלה ז', עונה עליה כאן הרב בפרק ח', הוא כאן כותב גם את השאלה בתחילת המאמר, בתחילת הפרק, ומה שמסתפק. אדם שרוצה כבר לזכות הרבים, אבל הוא מסתפק. אם מחויבים לפשפש כל כך בכל מילה של הצעירים, ולעיין בכל צורך מצורכיהם. יש לנו לברר כי דבר זה מחויב ומוכרח וכן מצינו בחזל. זאת אומרת, השאלה היא כך. אני בא, רוצה כבר להתעסק עם ציבור, רוצה לזכות אותם, ימות המשיח, רוצה לקרב את המשיח, רוצה לקרב את הגאולה, אני רוצה לעשות רצון השם, שהשם רוצה כך. בלי שום קשר לגאולה גם כן. השם רוצה שלא תדאג לעצמך, לא באת בשביל עצמך, באת בשביל הרבים. אז הגעתי, הבנתי, למדתי עד כאן, יאללה, קיבלתי על עצמי ללמד תורה, ללמד מצוות, והכל, הכל טוב יפה. אבל, האם זה כולל שאני גם צריך לדאוג לאלה שאני הולך לקרב אותם, האם אני צריך לדאוג ולחפש מה הצרכים הגשמיים שלהם, שחסר להם? חסר לו נעליים, חסר לו משקפיים, הוא צריך קוסטי, קוס קפה, צריך פרסים לעידוד, צריך מתנות לילדים, אולי גם למבוגרים צריך סוג של פרסים אחרים, משהו לעודד אותם. יש אנשים מבוגרים שיבואו, אם יש מרק, חם בחורף, תה, קפה, אולי איזה משקה קר בקיץ, יבואו יותר. לא יודע, אני צריך לדאוג לזה? או אני אומר, אני מלמד. מי שרוצה ללמוד, מי שבאמת מחפש את האמת, מחפש את הדעת, הנה אני פה יושב, אני באתי בשבילכם, באתי מאשדוד, באתי לקריית שמונה, בנסעתי עד אילת. לא משנה, אבל אני באתי ללמד תורה, אני לא באתי להתעסק עם דברים גשמיים. האם גם זה אני צריך לדאוג? בוא ניכנס, אז כבר אמר לנו הרב שאנחנו צריכים לברר את זה, כי זה הדבר הזה, מסקנה כבר אומר בהתחלה, זה מחויב. כן, כך צריך לעשות. באמת צריך לדאוג גם לדברים הגשמיים. וזה מוכרח. למה זה מוכרח? בוא נראה, מאמר חז"ל, מסכת תענית בתלמוד, דף כ' ד', עמוד א', מספרת לנו הגמרא, רב יקלע לאוהטרא, רב נקלע לאיזה מקום, ולא היה גשם, היה בצורת. גזר תעניתיו, ולא אתם מיטרא. רב גזר תענית, אנשים צמו, לא אכלו, לא שתו, לא יודע כמה, לא יודע כמה פעמים עשו את זה, והיא לא יורד גשם, לא עוזר. אז מה עשה? ביקש ממישהו שיהיה, מורדים טבע, מוצאים ספר תורה לרחוב העיר, הטבע, במה, מתפללים ברחוב. עכשיו צריך שליח ציבור. אז ירד השליח ציבור, מי זה היה? נחית קמה שליחא דציבורא. והיה שליח ציבור באותו מקום. הוא הגיע בתפילה למילים משיב הרוח. הוא אמר משיב הרוח, את הזיקה. רק הוא אמר משיב הרוח, רוח במקום. הוא עוד לא הספיק לומר, מוריד הגשם. אמר מוריד הגשם, יורד גשם. אנחנו צמנו ועשינו תעניות וצדיקים וגדולי עולם, צמים ולא אוכלים, לא שותים, מתענים, מסגיפים את עצמם ולא יורד גשם. שליח ציבור. זה לא היה מפורסם בתור איזה רב גדול. היה אדם שהיה נראה אדם, שליח ציבור. אמר לו, מה יובדך? רב שאל אותו, תראה, לא ייתכן. ודאי יש לך איזה מעשה מיוחד, או התנהלות, או איך אתה חי, אתה עושה משהו טוב בחיים, שיש לך את הזכות, שאתה אומר רק והקדוש ברוך הוא מקיים. צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. מה אתה, מה המעשים שלך? תשמעו מה אומר אותו שליח ציבור. אמר לי, מה קרה, דר דקיאנה, אני מלמד ילדים קטנים, ילדים, מלמד אותם תורה. ומקרינה לבני עניה כבני עתירה. פעם לא היה בתי ספר, לא היה תלמודי תורה. כל אחד היה לוקח מורה פרטי, ולוקחים איזה בית, איזה חדר, אולי בבית של המורה, של המלמד. בתימן קראו לזה מורי. היום קוראים לזה רבה. אז הוא אומר, אני מלמד את בני העניים אותו דבר כבני העשירים. העשירים משלמים, משלמים טוב. העניים או שהם משלמים גרושים, או שלא משלמים בכלל. אז
באופן טבעי, אם אדם לא עובד על עצמו, על המידות שלו, ועל בירור המידות, ועל תיקון המידות, אז ודאי ודאי, אם אדם נגוע, הוא ייתן יחס מועדף לבני העשירים, ויחס פחות לבני העניים. מה, לא מספיק שאני מלמד אותם? אני מלמד את העשירים, אני מלמד את העניים, אין להם כסף, לא לוקח מהם כסף. אני גם צריך לתת להם יחס מועדף, הרי אני מתפרנס, הפרנסה שלי באה מבני, מהעשירים. עם העשירים אני לא אתייחס אליהם יפה. מחר הסגירו את הברז, ואז מה יהיה? לא יהיה לי פרנסה. לא, המלמד הזה מלמד בני עניים כבני עשירים, אותו יחס, אותו לימוד. בכל דלה אפשר לשכין למין עמידי, מי שאין לו לשלם, לא לוקח ממנו כלום, ונותן לבן שלו יחס כאילו, כמו ילד אחר של בן של עשיר ששילם תבין ותקילין. טוב, דבר גדול, אבל זה לא מספיק עדיין. ויתלי פרי דחברה, יש לו, זה תעלה, מחילות כאלה, שם הוא מגדל דגים, מגדל דגים. דגים זה מצרך יקר, בפרט פעם, לעניים, איפה יש להם דגים? כן? וכל מן דפשע, משחדינה למיניו, ומסדרינה למפייסינה לעד עתי וקרי, עד כאן לשונו, לשונו של הקשס. אם יש איזה ילד שקשה לו, הוא ילד שלא רוצה ללמוד, הקשה, מפריע, לא בא ללמוד, חולם, אבא שלו שלח אותו, אז מה יעשה? לא רוצה להתנגד לבית שלו, אין לו ברירה, פעם זה לא כמו היום. אם ילד שהולך, אבא שלו אומר, הולך, הולך. אבא שלו, אבא רק מסתכל בעיניים, הילד הולך. אבל הוא לא בא ללמוד. הוא בא להעביר את הזמן, הוא בא לחלום, לפעמים גם בא להפריע. אז מה היה עושה אותו מלמד לאותו ילד, או לאותם ילדים? בדגים שהיה מגדל שם, היה נותן לו דג מתנה, כך, כך דג. מגיע לך, אתה ישבת טוב, הקשבת היום, ראיתי, אפילו לא הקשיב, מעודד אותו, נותן לו פרסים, נותן לו דגים. בשביל מה דגים? דג, פעם לא צעצועים, לא ופלים, לא היה ופלים, לא היה שוקולדות, שוקולדים, אני יודע, אז מה יש? היה דגים, נותן לו דגים. חוזר הביתה עם דג, בפרט אם הוא מבני העניים, אז בכלל, אמא שלו תשלח אותו כל יום, תלמד טוב, תראה כמה דגים, תביא לנו כל יום דג. מה רואים מכאן? בואו נראה את הקטע הבא. מה הסבא לומד? סבא מנוברדוק. מה לומד מהמעשה הזה? כמה גדולים מעשיו, אשר מלבד, שמסר נפשו ללמוד עם בני עניים כבני עשירים. כמה גדול הבן אדם הזה, שהוא נותן אותו יחס לבני עניים כבני עשירים. אותו, זה קשה מאוד מבחינה פסיכולוגית, נפשית, אדם, עם הנגיעות שלו, אדם קשה לא לעשות את זה. אבל הוא עשה את זה. וכל דירה אפשר לי, לא שקל ממנו דבר. מי שלא יכול לשלם, אל תשלם. אני אלמד את הבן שלך, אל תדאג. אותו דבר כמו אחרים. ולא רק זה. עוד יתגבר בכל מיני התקרבות, להשיב ליבו של הפושע אל התורה. עושה עוד השתדלויות גשמיות. מכיסו. מוציא מכיסו ממתקים פרסים למי שקשה לו ללמוד, מי שפושע, כמי שיש לו יצר לחזק. היום יגידו מי שיש לו בעיות של קשב וריכוז, כן? אז לא צריך לתת כדורים, הנה, תן לו קצת, תשחד אותו. הוא אומר, אני משחד את הילד בפרסים, בדגים. אשר לכאורה די היה מה שיגע בכל כוחו עם המבקש אשר משים אוזנו כאפרקסת. מספיק למורה, למלמד, שמשקיע את הכוחות שלו, את כל הכוחות שלו, בשיא האמת, עם כל האמת, עם כל הרצון הטוב, מי שמחפש ללמוד. עכשיו, אין הבדל בין עשירים לעניים, אבל אני מחפש לפחות, במינימום, שיהיה לך רצון ללמוד. אם אתה רוצה ללמוד, אני אלמד אותך, אני אתן לך את כל כולי. אני לא אשאיר אצלי כלום, כל מה שאני יודע, אני אעביר לך. וגם אז זה מאמץ גדול. זה מה שאומר לו, גם אז ההגיעה הגדולה להבינו ולשכללו, לקחת ילד ולרדת לרמה שלו ולהעביר לו את החומר, ויש כל מיני רמות וכל מיני, כל ילד יש לו תפיסה אחרת וזווית אחרת והסתכלות אחרת על החיים וסגנון קליטה אחר. צריך להסביר בכמה וריאציות, בכמה שיטות צריך להסביר שכולם יבינו. פעם אני תוקף את ההסבר מכאן, פעם אני מסביר כאן, פעם אני מסביר מפה, פעם משם. אני רוצה שכל ילד יבין.
אבל ילד שמחפש את האמת, שמבקש את האמת, מבקש להבין, בא ללמוד. אבל הפושע שעושה עצמו לקשי עורף, זה לא בא בשביל ללמוד. זה בא לחלום, זה בא להפרש, שישב, שחלום. מה אכפת לי ממנו? אני מלמד. זה שהוא לא רוצה, אני לא מכריח אותו. זה כבר היום מכריחים לפעמים. אבל לא, אני לא מכריח אותו. אני לא רוצה שיתקלקל, ושיהיה לו טראומות מהחינוך, ויהיה לו משקעים, אז אני עוזב אותו. לא. האם גם אותו צריכים לחזר אחריו? ולחזקו בלי הרף? האם גם את התלמיד הזה צריכים לחפש אותו ולנסות איך להרים אותו למעלה? צריך להשקיע פה את הכוחות? זו השאלה. והתשובה בקטע הבא. אבל כמה נפלא תום לבבו ומסירת נפשו שלימד בחינם וגם עוד נתן לו שכר כדי שירצה ללמוד. לא רק שהוא לוקח בני עניים ולא לוקח מהם כסף ולמד בחינם, זה ודאי מעשה גדול. עוד הוא מוציא מכיסו בשביל לשחד את הילד, לתת לו ממתקים, פרסים, מה שהוא יודע, ואז היה דגים. היום תן דברים אחרים, מה שהילד מתחבר, אולי ספרונים, אולי איזה משהו, לא יודע מה. כל אחד יוצא עם דוק, תלוי מה, מאיזה בית מגיע הילד, יש בתים שדברים כאלה מסכימים, יש בתים שלא מסכימים דברים כאלה, יש בתים ש... מסכימים למוזיקה כזאת, יש כאלה מסכימים למוזיקה, ספרונים כאלה, משהו שכמובן, או אפילו ממתקים כפשוטו, וזה איך שכל אחד ואחד, תן לו לפי הבית שלו, מאיפה הוא מגיע, מה מקפידים. ואומנם, העובד האמיתי, מוצא דווקא במקום זה, עיקר התחייבות, השתדלותו, ועבודתו, וארמימותו. אם אתה מחפש את האמת, אם אנחנו מחפשים לעשות רצון השם, אז רצון השם זה לא שתשקיע בילדים המוצלחים, אלה שיש להם קליטה מהירה, רצון ללמוד, חשק ואהבת התורה, ודאי גם צריכים, לא צריכים להזניח אותם, אבל זה לא עיקר האתגר, זה לא עיקר הניסיון. עיקר הניסיון, ההוא, זה שמוצלח, אם אתה לא תלמד אותו, הוא ילך למקום אחר, יצליח בכל מקום, אבל זה החלש, זה שאין לו רצון ואין לו חשק ועקשן. יכול להיות שמקום אחר ייתנו לו ביתה, יסלקו אותו. אתה יודע להרים אותו. העיקר התפקיד שלך זה ללכת לאלה. בשביל זה באת לעולם. זה התיקון, זה רצון השם. כי על המבקש נאמר, מי שמחפש ללמוד, ילד שבא עם רצון וחשק מבית טוב והכל טוב ויפה אצלו, על זה נאמר, אומר שלמה מלך במשלי, ישמע חכם ויוסף לקח. הוא שומע קצת, הוא כבר מבין את ההמשך, הוא מפיק כבר לקחים לבד. כי יש לו המשכה מצד מבוקשו לרדוף. למה הוא נמשך? כי הוא ילד שמחפש את האמת, מחפש ללמוד, אוהב את התורה, אוהב את העירת שמיים. אז מצד זה שהוא מחפש, מצד שיש לו בקשה, אז הוא נמשך. לא צריך למשוך אותו. הוא ירדוף, יש לו מצד מבוקשו לרדוף, להשיג ולשמוע, הוא רוצה להשיג את החומר, הוא רוצה לשמוע את החומר, הוא רוצה להבין, אז קל איתו, קל לעבור איתו. אבל הפושע, פושע לא כוונה, כמו שאומרים ברחוב פושע, כוונה, בכוונה, דווקא לא רוצה ללמוד. כשהוא מתעקש על דעתו, אומר לו, אני לא צריך ללמוד, אני לא מבין, לא רוצה להבין, וכו' וכו'. ואינו מכיר חסרונו, הוא לא מבין שזה חיסרון. כשאתה מחפש את האמת, אתה לא רוצה ללמוד את החומר, אתה לא רוצה להבין מה יהיה איתך בעתיד, מה יצא ממך וכו', איפה רצון השם, מה רצון השם, אתה עושה רצון השם, ככה, להביא בטלה, בטלה מביא שימו, מביא לידי עבירה, הוא לא מבין את זה. או שקשה לו לפרוש, קשה לו לפרוש ממה שיש לו בראש, אולי יש לו איזה משחקים בראש, אולי יש לו תאוות בראש, בטלה בראש, כן. אם יניח אותו, אם תעזוב אותו, העובד, המלמד הזה שעובד השם, יעזוב אותו, את הילד הזה אם תעזוב אותו, יכול לרדת מתהום אל תהום, ואין רפואה למכתו. איי, איי, איי. הילד הטוב, הילד המוצלח, אם אתה תעזוב אותו, אבא שלו ישים אותו במקום אחר, הוא יצליח שם. אבל אם זה אתה תעזוב אותו, הוא ירד וירד וירד, ואחר כך אי אפשר גם להרים אותו, יהיה קשה מאוד להרים אותו, אולי אפילו בלתי אפשרי, תלוי איפה ירד וכמה ירד. אז זה עיקר התפקיד. אשר על כן,
רק שם תעודת המבקש, העובד לבוא עמו בדברים עד שיבין מה שלפניו. אדם שמחפש לעבוד את השם, והוא מלמד והוא מורה והוא מזכה את הרבים, הוא דווקא מחפש את אלה הקשים, הגרעין הקשה, אלה הקשנים, אלה שלא בא להם ללמוד ולא רוצים ולא מבינים שיש להם בעיה ולא מבינים שהם בחיסרון. לא מבינים, את אלה תחפש. זה עיקר הניסיון, זה עיקר התפקיד, זה עיקר רצון השם, שתתעסק עם אלה. ועד שיראה מקום הטעות, ייקח לו זמן שהוא יבין שהוא טועה. אתה תסביר לו, תביא אותו לנקודה שהוא יבין שהוא טועה. ועד שישיג נטייה אל האמת, עד שהוא ירגיש, תכניס לו חשק והתלהבות לתורה ויראת שמיים למצוות, ייקח עוד זמן. אבל אני, אם אני עובד השם אמיתי, אני אשקיע דווקא בו. דווקא באחד כזה אני אשקיע. ועד שיוותר משלו אחר הבירור. עד שיוותר על הדברים שהוא אוהב, תאוות, תענוגים, הרגלים, כל מיני נטיות לא טובות, עד שיקח זמן עד שהוא יוותר. אבל בינתיים אני אמשיך להשקיע בו, אני לא אתייאש ממנו. ועד שיתבונן להיות מבקש האמת כל ימי חייו. אני אשקיע בו עד שהוא יגיע למצב שהוא יהיה אחד שרודף אחרי האמת, אחרי התורה, ויראת שמיים האמיתית, האמת לאמיתה, הוא ירדוף אחריה. עד כל החיים שלו, אני צריך להשקיע בו בצורה כזאת, שזה יחזיק מעמד חנוך לנער על פי דרכו, גם כי יזגין לא יסור ממנה. אני צריך להשקיע בו עד כדי כך, שזה יחזיק מעמד עד זקנה וסבה אצלו. ולא יהיה מכת רבים המתחילים, אלא מכת החזקים המתמידים. יש הרבה שמתחילים, אבל נופלים בדרך. ככה יש גם בכל מקום, כל מיני מדברים קשים, תירונות, קורס טייס, ללמוד, לא יודע מה, ללמוד מתמטיקה, יש הרבה שנופלים בדרך. יש בודדים שממשיכים להתמיד ונהיים מומחים בתחום ספציפי. בתורה עוד יותר כן, כמה אלף נכנסים לתלמוד, כמה יוצא להוראה, אחד מתוך אלף. אז אתה יכול להתחיל איתו, אתה יכול לזכות אותו. אבל הוא בהתחלה יהיה לו התלהבות, אבל אחר כך הוא ייפול. הוא ירגיש הרי יש קשיים כל הדרך. יש ניסיונות כל החיים, הוא עלול ליפול. בוא נראה אותך שמשקיע בו והופך אותו לאחד, שיהיה מתמיד. מתמיד, החזק, שמתמיד עם כל הניסיונות, עם כל הקשיים. תשקיע בו בצורה כזאת. ולכן בשעה שהתנהג באופן זה, שלא רק דואג לדברים הרוחניים של התלמיד, אלא גם לדברים הגשמיים של התלמיד, זה היה לו, היה זכותו גדול מאוד, זה גרם שלו זכות גדולה בשמיים, עד שיתקיים בו מה שנאמר באיוב, ותגזור אומר, ויקום לך, אתה תגזור, והקדוש ברוך הוא יקיים, צדיק גוזר, והקדוש ברוך הוא מקיים, זה מי זוכה לדרגה הזאת, מי שלוקח את זיכוי הרבים, לא אם ילך לי בקלות, אז אני אזכה את הרבים, לא, יהיו קשיים, יהיו הפרעות, יהיו ניסיונות, מצד אנשים בוגרים, מצד הוועד של בית הכנסת, מצד השכנים, מצד ההורים של הילד, מצד אח שלו, לא יודע מי איפה, מצד החברים, יהיה לו כל מיני ניסיונות, ויכול להיות שגם דברים גשמיים יהיה חסר לו. התוציא, אתה בוא נראה אותך, מביא פרסים, מביא משהו, משקיע, אולי צריך לדאוג להם לדירה, יהיה להם איפה לישון, אולי צריך לדאוג להם לחדר אוכל, לא יודע, כל מיני דברים כאלה, אולי צריך לקחת אוטובוס, מדי פעם לקחת בחורים מיוחדים, או קבוצה מסוימת, לקחת אותם לקברי צדיקים, או לאיזה טיול, לעברור, זה נותן להם קצת חשק להמשך, לא יודע. צריך לחשוב ולהתייעץ, אבל לא רק רוחני, אלא גם גשמי, אם ירצה השם, נמשיך את זה בקטע הבא.